מכבי פוגשת את צביקה שרף, שאימן את מכבי תל אביב 11 עונות בארבע קדנציות שונות, האחרונה ב-2007-2008. למעשה צביקה היה מאמנו הראשון של גודס. כמה שחקנים אנחנו מכירים באירופה, לוקחים ריבון, יכול להיות אותם חילוף על כל שחקן. מכבי כמעט מאבדת, לא, מאבדת גם את הכדור הזה, סואן עכשיו צריך לגמור את זה. לא גומר, ימתין לחברים שלו, לוקח ברקה על הפרצות של פליני. הוא עוד לא פגש בחיים שלו זריקה לא טובה. שואל חדירה הזה נגמר בגג של רנדל ולנצברג בצד השני. משקיב את הנקודות שלו. 8 שניות לסיומו של הרבע הראשון. 2 שניות, שנייה, הנה זריקה לשלוש, והכדור הזה נכנס על הפרצות של בנדר, גודס מתחרפן, תראה את התגובה שלו לדרגן בנדר, אומר לו שים יד, שים יד, מה אתה עומד שם? שאלה כמה זמן אשדוד יכולה להחזיק בקצב כזה. אוחיון מנסה וקולע לשלשה. ביקשת אוחיון, קיבלת אוחיון. של מכבי תל אביב כאן על אשדוד, עוד מעט תחזיר את ווילי וולקמן, אשדוד מאבדת גם את הכדור הזה, אוחיון. לא מתפרצת עם פארמר, תראו, אוחיון דופק את הראש בסל. עברה לג'ורדן פארמר. איזה כדור. לרנדל. עדיין, המשחק של מכבי תל אביב, כולו מבוסס על יכולת אישית. לא ראינו את התנועה של מכבי תל אביב. למרות שעכשיו הייתה פעולה יפה של פארמר, לרנדל. נכון מאוד. פארמר מול סואן. לאוחיון. אשדוד לא עושה את העבירה וחוטפת מאיתי סגר. זהו, סיומה של המחצית הראשונה, 10 הפרש לתפוצה של מכבי תל אביב וגיא גודס, יכול להיות מרוצה גודס. הייתה בטוחה שהיה על הגל, אבל כנראה בליגה הזאת אסור לנשום רגע, בטח שבצד השני יושב מאיר תפירו. שולמן. מהימים האלה שהוא לא רואה בעיניים. יכול להיות ששולמן דבש במחצית החוצה של סמן? סולומון, איתי סגר עוד מעט יחזור אצל גודס. גארט, מדויק וטוב. אוחיון להתקפה. רנדל. שם את השתיים שלו, ומכבי תל אביב בורחת ל8 נקודות. 6 שניות אחרונות, אין עבירות לצאת לאשדוד. זה אוחיון, נעשה לבד, ומסיים ל9 נקודות. אבל אם יש משהו שמעודד כאן ומעורר את הקהל, אלה הדקות של אוחיון, אלה הדקות של איתי סגב. אוחיון עכשיו, 5 שניות לזרוק, 4. מוציא את זה לסגב, שקולע גם את זה, איתי סגב יוצא מן הכלל הערב. למרות שזכותו צריך לומר, הוא אחרי פציעה, צריך לזכור שבכל זאת לוקח קצת זמן להיכנס וקצת קשה, בטח שהקבוצה נמצאת בסוג כזה של משבר. פה המנהיגות באה לידי ביטוי. בינתיים אשדוד חותך את המגל בצד השני, והופ, תראה, 71-66. בקווי עכשיו נכנס בימה, נחסם שם נקי, ווקמן לוקח את הכדור. 4 צהובים כבר ממתינים בהגנה, אבל זה לא מטריד שם את גארט. גודס לוקח פסק זמן, שולפרנד, מרים אליו את השומר. איזה כדור של שולפרנד, ואשדוד בשוויון, 75. מחליט לקחת את זה לבד, שמעת? גארט, שולפרנד, ווקמן מניע את הכדור, גארט בחוץ רוצה את הכדור, זריקה בלתי אפשרית, לא יאומן, לא יאומן מה שעשה עכשיו צ'ארלס תומאס. מכבי לא לוחצת. גארט, תומאס, סואן לשלוש, בום, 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 איזו שלשה. 6 שניות, 5 שניות, לוקח זריקה, מחטיא, 3 שניות, 2 שניות, שנייה אחת. זהו, אשדוד וצביקה שרף מדהימים את מכבי תל אביב וגיא גודס ומנחיתים עליהם נוקאוט מהדהד, וגיא גודס באחת המכות ובאחד הרגעים הקשים בקריירת הכדורסל שלו אולי יורד בפעם האחרונה מן המגרש